ההשפעות החברתיות והכלכליות של השלטון העות'מאני על אורחות החיים של יהודי הגליל במאה ה-16. רק אני רוצה להעיר, לפני כן, האיורים שילוו את המצגת הזאת הם לא מהמאה ה-16 אלא מהמאה ה-19, והם פשוט נועדו להמחשה מכיוון שבינינו לא היה הבדל גדול בין המאה ה-16 לראשית המאה ה-19 בנושא של אורחות החיים. רבי חיים ויטל מביא בספרו ספר הגורלות מעל ל-200 שאלות. אם נהיה מדויקים, רש נ"ו 256 שאלות אישיות. שאלות אלה עוסקות בעניינים שהעסיקו את האדם מאז ומתמיד, והן חוצות בעצם גבולות גיאוגרפיים, אתניים ודתיים. לדוגמה, אם יש ליסטים בדרך זו או לא, פלוני, מי הרגו או מאיזה חולי מת, ספינה זו אם תלך בשלום, כמה ליסטים יש בדרך, האישה הקטלנית זאת, היא מככנה, האישה הקטלנית זה אישה ששלושה מבעליה נפטרו, זה קרה הרבה בזמן המגפות, אני אדבר על זה, יש חשש, כן התחתן איתה, לא התחתן איתה. בהקשר להרצאה שהייתה אתמול, אני לא יודעת אם יש לי פה את השאלה הזאת, למשל עבד שברח יחזור או לא, תופעת החזקת עבדים נכתבה במאמר של רות למדן, ובהקשר להרצאה של רות למדן מאתמול, למשל שאלה אם אשתי חושקת איזה איש, או האם בעלי נאמן לי. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן סדרת שאלות שניתן לחלק אותם לכמה נושאים עיקריים. בריאות, ביטחון, פרנסה, ובסוף העניינים הקשורים למשפחה ולקהילה. מה שאני רוצה לבחון כאן זה את אותם נושאים מול השלטונות העות'מאניים, כמה הם הועילו, כמה הם הזיקו, ככה מה שנקרא על קצה המזליג. אין ספק שכיבוש ארץ ישראל על ידי העות'מאניים בסוף העשור השני של המאה ה-16 השפיע באופן חיובי על השלטת סדר וביטחון ברחבי הארץ בכלל ובגליל בפרט. העות'מאנים יצרו תנאים נוחים לפעילות כלכלית מוגברת על ידי עידוד התפתחותו של המשק המקומי ועלייה בכוח הקנייה. כתוצאה מכך חל גידול ניכר באוכלוסייה, בעיר ובכפרים הסובבים אותה. צפת הייתה הקהילה היהודית הראשונה שהפיקה תועלת מן הכיבוש העות'מאני. ביות העיר בירת המחוז וקרובה למקומות הקדושים ליהדות, היא הפכה יעד מועדף לעולים. רובם, כמו שכבר הזכירו כאן רבות, ממגורשי ספרד והנוסעים שחזרו בגלוי ליהדותם. במקום הזה הם זכו לתנאים משופרים ולחיי רוח פורחים. יהודי צפת וכפרי הגליל, זאת אומרת הקהילה המוסתרבית, השתלבו במערכת הייצור והסחר יחד עם המוסלמים. כפי שמספר רבי משה בסולה, שביקר בארץ בתחילת שנות ה-20 של המאה ה-16, כמה שנים בלבד לאחר הכיבוש, וכך הוא מספר. הגעתי לכפר קייני, כלומר כפר קנה, לעת ערב לשלום בחברת יהודים רבים הבאים מצפת, לשם ליום השוק שהוא ברביעי, והוא מקום טוב, נמצא בו מכל דבר ובזול, ורווח גדול ליהודים. דרך אגב, אותו שוק של כפר קנה, גוסס ובעצם מפסיק מפעילותו, זה היה שוק מאוד מאוד מרכזי בגליל התחתון, מה שנקרא על הגבול שבין מחוז סנג'ק דרום, סנג'ק צפת לסנג'ק שכם, והוא יורד מפעילותו ומי שמחליף אותו הוא השוק שמתפתח בסוף המאה ה-16 בחאן אל-תוג'אר. ואבגניוס רוז'ה במאה ה-17 מספר לנו שלצד חאן אל-תושה יש כפר קטן של יהודים, סביר להניח שהם היו יהודים שהיו קשורים באיזושהי צורה לפעילות של השוק, אותו שוק שננטש והפסיק פעולתו בכפר קנה. מה? לא שומעת אז אחר כך. תעשיית הטקסטיל שהתפתחה בצפת נשענה על חבילות צמר שהגיעו מסלוניקי. בצפת הצמר הזה עבר ניקוי במבטשות
שפעלו בנחל עמוד, שהיו פתרון יצירתי של יוצאי ספרד שהסבו את תחנות הקמח שבנחל עמוד למבטשות הפועלות בכוח מים, טכנולוגיה שהכירו מארץ מולדתם. התפתחות תעשיית הטקסטיל בצפת אינה קשורה רק ביוזמה של עולי ספרד ובמי המעיינות של נחל עמוד. בצפת הייתה כבר מסורת קדומה של תעשיית טקסטיל, וכבר בתחילת המאה ה-14 יצא שמם של הצפתיים, שהם שמות שניתנו לבגדים ובדים שיוצרו בצפת. בצפת ייצרו לבד, טבעו חוטים והרגו מהם בדי צמר, שחלק ניכר מהם יועד לצורכי הכנת מדים לצבא העות'מאני. ענף לוואי נוסף לתעשיית הטקסטיל בהם התמחו יהודי הכפרים שמסביב לצפת היה צביעת ההריגים בשלל צבענים. למרות הצלחתה של תעשיית הטקסטיל הצפתית, היא התמוטטה בשנות ה-70 של המאה ה-16 בגלל גורמים חיצוניים שלא היו קשורים למקום, ואיך אומרים, כאן זה לא המקום לפרט אותם, רק נזכיר באמת על קצה המזלג פעילות מאוד מאוד לא נכונה של העות'מאנים, שלמשל נתנו אפשרות לאנגלים להציף את כל האימפריה העות'מאנית ובכלל את כל ארצות אירופה באריגים מאוד זולים והרבה יותר איכותיים, וכך הם בעצם גרמו להתמוטטות של תעשיות טקסטיל חשובות שהיו באגן הים התיכון. גם סלוניקי, שהייתה באמת התעשייה המובילה והיא הייתה בעצם הפטרונית של תעשיית הטקסטיל בצפת, גם היא אמנם לא התמוטטה לגמרי, אבל היא בהחלט ספגה מכה מאוד מאוד קשה. לזה צריך גם להוסיף את הפרימיטיביות של התעשייה העות'מאנית, שלא הצליח לפתח שיטות עבודה והובלה יעילות, ונעשקה באופן קבוע על ידי השלטון. לצד תעשיית הריגי הצמר, השתלבו היהודים גם בגידול של טווי המשי ובייצור משי, שלמרות שלא נחשב איכותי כמו המשי הפרסי או הטורקי, יש לנו בכל זאת קצת עדויות על ייצוא שלו, בעיקר למצרים. בנוסף לתעשיית הטקסטיל העיקרית, היהודים עסקו במלאכות המסורתיות שלהם, של צורפות, רצענות, הריגה ורוכלות, ויחד עם הענפים המסחריים המסורתיים התפתחו גם ענפי סחר יהודיים ושותפויות עם מוסלמים, שאנחנו שומעים עליהם בהחלט מדי פעם בספרות השו"ת. למשל, ידוע לנו על בעלות משותפת של ג'מוסים בין רופא יהודי ובין שייח מוסלמי, וכן על סחר באורות ג'מוסים. אחד מסוחרי האורות המפורסמים הוא רבי דוד בן זמרה, הרדבז, שחי ב-20 שנות חייו האחרונות בצפת. היהודים השכילו גם למצוא פתרונות לצרכים ההלכתיים שלהם. הם חכרו למשל מבעלי מטע מוסלמי, מטע של אתרוגים, את הפרי עוד בעודו על העצים, ולפני סוכות הגיעו לקטוף אותו במוידיהם, כמו שאנחנו רואים במקור לפנינו. שפה צפת, זה כמה ימים ושנים נהגו ששניים או שלושה יהודים יש להם מקח קבוע עם העקום בעלי אתרוגים, כך וכך בסלע בכל שנה ושנה, ואותם היהודים באים בפרדס ובוררים להם את הטובים וחותכים אותם בידיהם ומביאים אותם לבתיהם. אתרוגי צפת לא יועדו רק לקהילות היהודיות שבגליל, אלא יש לנו גם עדויות שהם יוצאו לקהילות נוספות, דוגמת חלב. שיטה דומה נקטו גם עם בעלי כרמי ענבים לייצור יין, זאת אומרת הם היו באים אל המטע, המטע לא היה בבעלותם, הם היו כותפים את הפרי ומייצרים יין לצרכים שלהם. השווקים היחידים בארץ ישראל בהם מכרו יין היו השוק בצפת, שבא לענות על צורכי האוכלוסייה היהודית, והשוק בעזה, שסיפק יין גם ליהודי עזה וגם לנוצרים הרבים שחלפו דרך העיר. עיסוק נוסף מעניין, רגע, כאן יש לי תמונה מסכמת, גם של ג'מוסים וגם של טווי המשי. עיסוק נוסף מעניין, הנזכר בשו"ת של רבי משה מיטרני, הוא הפקת אלגליה. אלגליה זה חומר משטחתי רך, שמפיקים אותו, מוצאים אותו בעצם, חולבים אותו, לא צריך להגיד את זה, מבלוטה שנמצאת סמוך לפי הטבעת של הבעל חיים הזה, שאנחנו רואים כאן בשקופית לפנינו, שנקרא בשם זיבד או צ'יבט,
כך הוא מופיע במקורות, והוא שימש כחומר גלם בתעשיית הבשמים והרפואה. אני לא יכולה להגיד במאת האחוזים שמדובר באדם גלילי שגידל את הזיבת, אבל יש לנו אזכור בשו"ת של רבי משה מטרני על אישה שהוריש על הבן שלה את הזיבת, את אותו בעל חיים, והוא יצא לימים למסעות ונתן את הבעל חיים הזה, את הזיבת, לאחותו. היא בינתיים נהנתה מהרווחים שאותו בעל חיים הפיק ומכרה את האלגליה, ולימים כשהוא חוזר יש ביניהם איזשהו ויכוח בעצם כמה היא חייבת לו תמורת אותו חומר שבעל החיים הזה ייצר. יש לנו עדויות על הגידול שלו כבר בתקופה הממלוכית, יש לנו עדויות על הגידול שלו גם במאה ה-16, ושוב, מכיוון שזה משה מטרני, אני נוטה להניח שזה מישהו פה מהאזור שלנו, והוא לא מדבר על משהו מאוד מאוד רחוק. זיבד, זית, זין, בית דלת. זה איזשהו מין חתול, יש לנו סוג הודי, יש לנו סוג אפריקאי. זה לא גירית. זה סוג אחר ממשפחת החתולים. ששוב פעם, מפתבת שנמצאת ליד פי התבת שלא מפיקים את החומר. משתמשים בו לרפואה וקוסמטיקה. הוא מפיץ ריח מאוד טוב למרות המיקום שממנו מוצאים אותו. תחום נוסף לטובה של המדיניות העות'מאנית היה מתן הטבות לסוחרים הלבנטינים. הסוחרים הלבנטינים היו אותם יהודים תושבי מדינות האימפריה העות'מאנית. העות'מאנים שביקשו לצמצם את העליונות המסורתית של הוונציאנים בסחר בים התיכון, פעלו למתן הטבות לסוחרים הלבנטינים שהתיישבו בכל ערי אגן הים התיכון, ובכך הקלו מאוד על הסוחרים היהודים. אחד המאפיינים של הסחר היהודי הייתה השותפות בה נעזרו לצורך גיוס הון וחלוקה בנטל הסיכון. שיטה נוספת בעזרתה הצליחו הסוחרים היהודים להרחיב את תחום פעילותם הייתה הפטוריה, מילה איטלקית שמשמעותה הסכם. הפטור היה סוכן אשר לידיו נמסרו ארגון וניהול עסקי הסוחר במקום נתון, והוא ניהל אותם בהתאם להוראות הסוכן המשלח. זאת אומרת, העניין הזה שיש לך איזשהו נציג בכל עיר נמל, ואתה עצמך, אתה הסוחר, לא צריך בעצמך לנסוע ולסחוב איתך את הכסף, והכל פישט מאוד את הסחר והקל מאוד על העניין הזה, ובכך בעצם היהודים יכלו להשתלט על המסחר באגן הים התיכון. למשל, דוגמה, אני לא יודעת אם בפי מארגני הכנס אקו נזכרת או לא נזכרת או שייכת או לא שייך לגליל, אני החלטתי לשייך אותה. דוגמה, מסחר באורז, ראובן ביותו במצרים נתנו לו שמעון ולוי 20 שקים של אורז באחריותם של שמעון ולוי הנזכרים, עם 10 שקים שהיו ביד הרב ראובן הנזכר שהיו שלו, כדי שיוליך את הכל למכור אותו כמו שימכור האורז שלו באקו. ובבוא ראובן הנזכר לאקו הנזכרת עם האורז, אין קונה האורז הנזכר בעבור שהביאו הספינות אורז הרבה, והוכרח ראובן הנזכר להתעכב שם כדי שימכור אותו. זה מופיע משו"ת מעריטת, ויש סברה שאותו ראובן היה יליד צפת. התפתחות מערכת המסחר. התפתחות מערכת המסחר המסועפת היהודית הגיעה עד לגליל. איגרת שנמצאה במסמכי הגניזה מהמחצית השנייה של המאה ה-16 נכתבה על ידי נציגו או סוכנו של הסוחר יוסף נפתלי, ויש בה עדות על סחר בהסכמוניה בצפת. מהי ההסכמוניה? ההסכמוניה זה הצמח הזה. בואו נקרא קודם את הקטע ואז אני אסביר. ההסכמוניה הטובה אשר היא ביוקר שם בוונציה, שהיית עושה חקירה אם בא בשיירה שבאה מצפת, ולכן יתרח כבודך למצוא איזה סוחר יהודי כשר מצפת שיראה אותה אם היא נקייה מזיוף, יען כשמקבצים אותה מדפיסים אותה עם איזה דבר שדומה לה. זאת אומרת, מוסיפים חומר דומה, איזשהו שרף דומה, ובכך בעצם מקלקלים אותה. הסכמוניה, כמו שאתם יכולים לראות, מי שמכיר צמחים, מדובר בסוג של חבלבל, במקרה הזה חבלבל רפואי, שלא פשוט למצוא אותו עכשיו,
הצלח הזה יש לנו עדויות שהוא גדל בכרמל, בגליל, גם בסוריה ובדרום טורקיה, ששם הם היו באיכות משום מה יותר טובה. קנה השורש של אותו חבלבל רפואי מפריש שרף חלבי שמשמש כמשלשל רב עוצמה. אני רק יוסיף בערת אגב שמשלשלים היו אחד מסממני המרפא שנהגו לתת כשיטות טיפול רפואיות, מתוך מטרה לנקות את הגוף מכל מיני מה שהם כינו בתקופה ההיא בשם רעלים. בואו נשלשל, בואו נקיז דם, בואו נגרום להזעה, בקיצר ננסה להוציא את אותם רעלים וכך נגרום לריפוי. אז בין היתר היו לנו גם את אותם משלשלים. בנוסף לזה הוא גם הוריד חום, מרגיע כאבים ועוד סדרה שלמה. יש לנו עדויות שכבר בסוף התקופה הממלוקית ובראשית התקופה העות'מאנית נהגו לייצא את ההסכמוניה לחול. פרדריך הסלקוויסט שמגיע לארץ ישראל במאה ה-17 אומר שכבר יותר לא אוספים אותה, והוא תולה את זה בעצלנות של הבדואים. אבל אנחנו רואים שזה מופיע במקור יהודי, זאת אומרת שסוחרים יהודים, כשאחד הנציגים שלהם יושב בצפת, נהגו לאסוף את ההסכמוניה מאזור של הרי צפת ולייצא אותה לחול. ההתפתחות והצמיחה הכלכלית שחלו בראשית המאה ה-16 עד ניצני הדעיכה הכלכלית החל משנות ה-60 של המאה ה-16 הם פן אחד של השפעות השלטון העות'מאני על יהודי הגליל. פן נוסף קשור למערכת הבריאות. מצד אחד, בתקופה העות'מאנית התפתחה מאוד מערכת הקשרים והעברת המידע בין הקהילות היהודיות שחיו באזורים שונים של האימפריה העות'מאנית ובינן לבין מדינות אירופה, בעיקר איטליה. כתבי יד עברו ממקום למקום בתיווכם של שדרים, אספנים ומדפיסים. העברת המידע, בעיקר מנסיכות איטליה, השפיעה גם על הידע הרפואי. בנוסף לידע הרפואי המצטבר בידי הכפריים, בידי אותם מוסתערבים והפלאחים המוסלמים, נחשפו הרופאים המובהקים והרופאים העממיים לידע רפואי חדש שהתפתח באותה עת באירופה, לכיוונים חדשים שמוכרים לנו כיום כרפואה המערבית. אין לנו מספיק מידע עד כמה מערכות הקשרים אלה השפיעו על רמת הרפואה של יהודי הגליל. רות למדן ציינה בהרצאתה שבגלל התנאים הכאילו מובחרים של צפת, הרופאים בה בכלל מיותרים. אבל זה כמובן היה בחצי המצא. אנחנו מכירים כמה רופאים מובהקים, ביניהם אותו יהושע בן נון, שיוסי סטפנסקי נדמה לי, הציגו בפנינו את המצבה שלו. אתמול אותו אחד שהעתיק את הכתבים של הארי בזמן שרבי חיים ויטל היה חולה. ואליהו חכם הרופא, שכבר הזכרתי אותו, שהיה אותו שותף עם שייח ערבי בגידול ג'מוסים. ואחר כך נזכיר אותו כנראה בשלישית, משום שהוא גם נרצח. גם רבי חיים ויטל עסק ברפואה, וברור לחלוטין מהחיבור הרפואי שלו, שהיה לו קשר עם רופאים מאיטליה ומקומות נוספים, דוגמת פאס שבמרוקו. השלטונות העות'מאנים עצמם לא פעלו לפיתוח מערכת הרפואה. הדבר בא לידי ביטוי במיוחד ביחסם למגפות שפרצו אחת לשמונה עד עשר שנים. אל המדיניות האנטי-סוציאלית של העות'מאנים הצטרפה גם הגישה המוסלמית שגרסה שמכיוון שגורלו של אדם נגזר מראש, אין טעם לברוח ממקום המגפה ולהטיל סגר על היישוב הנגוע. יש בידינו עדויות על לא פחות משבע התפרצויות של מגפות במהלך המאה ה-16. לעתים מקומיות, לעתים ארציות. סביר להניח שהיו עוד כמה שלא תועדו במקורות. אנחנו לא יודעים בוודאות באיזה סוג מחלה מדובר, משום שתחת השם מגפה נכללות מחלות שונות, דוגמת דבר, טיפוס הבערות, אבבעות שחרות או דיפטריה, קרמת, אסכרה. בניגוד למוסלמים, היהודים נקטו בגישה של בריחה מהמקום הנגוע. כמובן, אם הדבר אפשרי מבחינה כלכלית. ובאמת כל העדויות שאנחנו שומעים על בריחה זה בעיקר של חכמים ורבנים שכנראה יכלו להרשות את זה לעצמם. השפעת המגפות על חיי היומיום באה לידי ביטוי בצורות שונות, אך באופן כללי פגעה אנושות במרקם הקהילתי ובחיי היומיום. גם הנוצרים, כמו הנוצרים והמוסלמים, גם היהודים, תלו לעתים את פרוץ המגפה בהתנהגות לא הולמת.
המוסלמים האשימו את הנוצרים והיהודים, הנוצרים האשימו את היהודים, אנשי צפת תלו את האשמה לפרוץ המגפה בהתנהגות לא ראויה, דוגמת אותו גביר מגדולי העיר שנכשל באשת איש, או מקור שכבר ראינו היום שהביא פרופסור ריימה סליחה לגבי התנהגות של נשים במירון. פרופסור ריימר לקח את העניין הזה, את הוויכוח הזה שהיה בין החכמים של צפת, האם אנחנו משמרים מנהג ומסורת מאוד מאוד קדומים של הילולה במירון, שכוללת גם התקשטות של אנשים ותמרוקים ואכילה, או שבעצם מבטלים אותה. כאן אני רוצה להביא את זה מהיבט אחר, וזה ההיבט הזה באמת שאתם צריכים להבין שמדובר באנשים שחווים אחת לשמונה עד עשר שנים באיזושהי מגפה. ולכן העניין והחשש שמה יכול להיות בחשיבה כמו של הנוצרים ושל המוסלמים, שאולי התנהגות לא הולמת הביאה חס וחלילה לידי המגפה. זאת אומרת שכנראה שמדובר פה ביותר מאשר איזשהו ויכוח בין החכמים, האם אנחנו משמרים מסורת קדומה או לא, ובאמת היה קיים החשש, בוא נגיד לפחות של עמך, של אנשי צפת, שראו במגפה איזשהו גורל, איזושהי התנהגות לא הולמת, וזה מופיע הרבה מאוד במקורות, שזו הייתה המחשבה לא רק של האנשים שחיו באזור הזה, אלא חשיבה כללית. סליחה? בשו"ת של רבי משה מיטרני נכתב סיפור אחר, הוא כותב על כתובה שנכלל בסעיף בו הבעל מתחייב להבריח את אשתו מעיר לעיר עד סוף תחום ארץ ישראל. הראו לי כתובה שכתוב בתנאי בכלל התנאים, ואם חס וחלילה יהיה דבר בעיר, פשוט אחרי צינון, נתחייב להבריחה מעיר לעיר עד סוף תחום ארץ ישראל, עד כאן. והחתן אומר כי הכוונה שיבריחנה מחמת הדבר, והמנהג הוא, שימו לב, יש כאן מנהג, להבריח בכפרים מכפר לכפר, וחמיב טוען כי בשביל כך אתנה בפירוש בכתובה, מה שאינם רק רגילים להתנות בשום כתובה, שדרך הוא לברוח בזמן הדבר, אלא שרצה הוא שיבריחנה מעיר לעיר, שלא כמנהג, כדי שלא יצטרך ללכת בכפרים, כי תורך הוא לאישה וזלזול ללכת מכפר לכפר. ולכן פוסק המבית, נראה לי שחייב החתן להבריחה מעיר לעיר, מכאן לטבריה או לג'נין ומשם לשכם, אם יצטרך ומשם ועד עזה, שהוא סוף תחום ארץ ישראל. דרך אגב, ובהקשר לעניין הזה, בספר הגורלות מופיעות שתי שאלות. איזה מהבנים אקח לי לחתן? ושאלה נוספת, האם החתן הזה טוב לביתי ולי או לא? זאת אומרת, לא לחינם כנראה. פן נוסף הוא הביטחון האישי. בין השאלות שבספר הגורלות, חלקן עוסקות בליסטים שבדרך ובביטחון האישי של עוברי האורח. רוב התקופה העות'מאנית, התנועה בדרכי ארץ ישראל התנהלה בנתיבי הדרכים הקדומות. מתוך תיאורי נושאים עולה שמצב הדרכים היה גרוע, ונראה כי עד סוף ימיו של הסולטן עבדול חמיד השני במאה ה-19, השלטונות לא דאגו לשקם אותן או לשמור על תקינותן. לטיב הדרכים יש כמובן השלכות על המסחר ועל הלבל הצחורות. למשל, העברת חבילות הצמר שהגיעו בדרך הים מסלוניקי לצידון, ומשם הועברו בדרך היבשה בדרכים מאוד מאוד קשות למעבר על גבי גמלים ופרדות לצפת. וכמובן, החזרת הסחורה המוגמרת בחזרה לנמל צידון ושליחתה בחזרה לטורקיה. לא לחינם, בנוסף לתחרות העזה העולמית עם מה נאלצה תעשיית הטקסטיל הצפתית להתמודד, גם עלויות ההובלה התייקרו מאוד והיו בין הגורמים המשפיעים על ההתמוטטות הסופית. אל כשהיה הדרך נוספה גם בעיית ביטחון. מרבית התקופה העות'מאנית סבלו עוברי האורח מהתנכלות של בדואים ושודדים, דיין דבר שחייב אותם לנוע בשיירות מלוות באנשי צבא חמושים.
כבר בשנת 1567 יש תיעוד המתייחס לכמויות הנשק הגדולות שהגיעו לידי הבדואים והדרוזים. עם כיבוש קפריסין בידי העות'מאני בשנת 1571, כמויות גדולות של נשק שנפל שלל בזמן הכיבוש עשה דרכו לארץ. נשק זה היה בחלקו באיכות טובה מזו שעמדה לרשות הכוחות העות'מאנים. העות'מאנים ניסו לפתור את הבעיה על ידי שיקום ובניית חנים מאוישים בחילות מצב לאורך הדרכים, וכבר בשנת 1581, אוי ואבוי, יש תוכניות לבניית חאן אל-תוג'אן. אני רוצה להקריא לכם קטע שמדבר על הביטחון בדרכים, על יהודי שיצא מדמשק. בשנה שעברה בין פסח לעצרת יצא לילה חסן יהודי להביא עשב הנופר ויחן בכפר אחד ויהי בתוך אספת גויים ויאמרו לו למה לא יצאתם היהודים כממקכם לבקש יהודי אחד שנהרג כאן זה זמן כמו חטא תת חודשים ויאמר להם איך היה מעשה ולמה הרגו ויאמרו לו איש יהודי אחד שיה זקנו אדומה ועיניו כאות ושני קביעות היו לו בשני צדעיו ואחרי צווארו בעורפו היה לו אפון אחד הקשור שם דיינו חמצה ויצא מכאן יום אחד אני תכף יסביר את זה ואמרו לו בדרך למה אתה הולך יחידי ואמר יצאתי מדמשק בורח מהמגפה כמנהג היהודים שבורחים בזמן המגפה ושבתי איתי כאן כהלכה שיירה והנני הולך לצפת ללמוד שם בקיצר הרגו אותו לא מצאו שום שלל בכליו קברו אותו חיות אכלו אותו והבן אדם נעלם בזכות אותו שמיעה של גויים המסיחים לפי תומם בעצם אפשר היה לתת עדות ולהתיר את אשתו מאגינותה אני רק רוצה להגיד משהו לגבי הנושא של הסימנים אתם רואים הזקן שלו אדום בסדר הוא ג'ינג'י שתי קביעות היו לו בשני צדיו, אין לי שום מידע על איזושהי פעילות רפואית שעושים בקביעות, אבל הנושא של האפון שהיה לו תקוע בצוואר, זה קשור למה שאנחנו קוראים בשם רפואת הפונטניל. פונטניל באיטלקית זה מזרקה או משפך, ומה שהיו עושים, כאשר הייתה איזושהי דלקת מוגלתית לא פתוחה, היו עושים חתך ומכניסים אפון או חומוס או גרגיר של חומוס, לתוך הפצע הזה בשביל שהוא יישאר פתוח, ואז המוגלה פשוט הייתה נשפכת החוצה. וזה היה כמובן נשאר ככה, זה, אני כבר מסיימת. אני רוצה להגיד שהדבר הבולט ביותר בחיי היום של תושבי הארץ, בעצם ההשפעה החשובה ביותר על חיי היומיום בארץ ישראל, זה לא היה תחבורה, זה לא היה ביטחון, זה לא היה פרנסה, זה היה הנושא של הגעת הטבק והקפה לארץ ישראל. ההתפתחות של תרבות בתי הקפה בארץ ישראל הייתה התפתחות מאוד מאוד משמעותית, למרות שהמוסלמים התנגדו לעניין, חכמי הדת המוסלמים התנגדו לעניין והוציאו כמה וכמה צווים בעצם להפסיק את הפעילות של בתי הקפה, שהיו בהם פשוט התנהגו שם בצורה מבחינתם לא הולמת, הם ראו בזה משתאות הוללות, אז הם התנגדו לזה. גם אצל היהודים אין התנגדות לשתיית הקפה עצמו, אבל הייתה התנגדות באמת למקום הזה שנקרא בית קפה. ובזה אני בעצם אסיים בעדות אחרונה שמופיעה אצל רבי משה מטרני על אדם שהיו לו חובות כבדים, אדם צפתי, שנפטר והיו לו נשים, כשהשם הנשים שלו שמעו שהוא נפטר, הם מיהרו וביקשו מהאלמנה לקחת את הסחורות בלילה, כי הם חששו שהשלטונות יעקלו אותם. היה עוד נשה אחד ששמע על העניין, ולפי טענת אותם נשים, הלך והלשין עליהם בפני שוטר העיר שעמד בשוק ושמר על בית הקפה. דבר כזה על שנה של יהודי אחד, על יהודים אחרים, משמעותה חרם מבחינת הקהילה היהודית. זה דבר אסור שפשוט לא יעשה. בבררות שנערכה על ידי רבי משה מטרני, טען אותו יהודי שני דברים. א', לא ייתכן שיהודי יסתובב בשוק בלילה, בזמן עוצר. לא ייתכן שיהודי יתקרב למקום שנקרא בית קפה, משום שזה מקום מאוס ונקרא בשם מושב ליצים. כך שאנחנו יכולים לשער, זה הטבק שהגיע וגם נכנס לכל אורחות החיים,
וכאן אנחנו רואים בסוף תמונות של בית קפה בביירות, זה הימני, ובית קפה בחיפה. יש לנו עדויות על בתי קפה במקומות נוספים, אין לנו עדויות על אזור הגליל, אבל בטוח, בטוח ובוודאי שהיה. טוב, תודה רבה.